הסתכלנו וראינו, אנחנו בדיוק כמו אוויל חיראן. זה בדיוק אותו דבר. זה קרה וזה קורה וזה הכל אותו דבר. וזה אותם כוחות, וזה אותו, אותם דחפורים, ואותה רשעות שנמצאת שם. הדבר הזה הוא דבר מעניין, וזה כמובן, אני חושב, אחת ההצלחות של ברק כבמאי. בוא תספר קצת על מה קורה איתכם היום. מה קורה באום אל-חיראן? היום אתם שוב בכותרת הראשית של הארץ, לא יודע אם ראית. טוב, כולם עוד אוכל. חג שבועות שמח. ולבחור בשכן לפני שאתם שופכים את המים עליו. אני שמח להיות פה ונרגש אתכם. זה קשה לי לראות שוב ושוב את המראות של האירועים שקורים בארצנו ובפרט באום אל-חיראן. לא יודע איך עצרתי את הדמעות, אבל זה קשה לי. ואני אשמח לפני שנתחיל נעמוד כולנו דקת דומייה לכל הנופלים בידי רשויות האכיפה, לזכרם ובראשם דודי.